ואין דף קד השיום מתחיל בעזרת השם במשנה שבאמצע העמוד הקודם. המשנה ממשיכה להביא דברים שהתירו בביסל המקדוש כי אין שבוז במקדוש. אומרת המשנה כהן אין של באצבוי, יש לו מכה באצבעו. כה ערך עולהו גמי במקדוש, מותר לו לקרור גמי, זה מין עשב, אבל לא היא במדינה. מסביר רש"י, כריכת גמי אסורה במדינה כי היא מרפא. הגמי מרפא. ורפואה אסורה בשבת מדרבנון, כל רפואה אסורה בשבת, שמא איש חויקסיימוני ויעבור על תוכן. אבל בביסא מיקדוש התירו שבוז במקדוש, וכאן יש בזה צוי רחבוי דאומר רש"י זה לא דרך ארץ שתראה מכתו, לכן מותר לו לכסות את המכה בגמי. אם לא יוציא דם הוא מהדק את הגמי שיצא דם, כאן וכאן הוא עושה, בין בביסא מיקדוש בין במדינה אומר רש"י זה כבר לא צויר רחבוידה, ואפילו אם זה היה צויר רחבוידה גם היה אסור, כי זה חויבל, חויבל זה מלוך מדוי רייסה, זה ודאי אסור גם בביסמיקדוש. עומר רב יהודה בריידר אף חי אלוהי שונו שמותר לו לכרוך אלו גמי, אבל צלצל קוטן, אזור חגורה קטנה, אסור לו אבי אי טור בגודים. חז"ל דורשים מפסוק, כמו שרש"י מביא, שלכהן אסור ללבוש בגדים מיותרים. זאת אומרת, כהנדיאט דווקא ארבע ביג די כהונה של כהנדיאט, כהן גודל דווקא שמוינס ביג די כהונה של כהן גודל, אם הוא לובש בגד נוסף, הוא, והוא עושה את האבוידה, אז יש כאן פסול של איתור גודים, ממילא, אז אסור לו לכרוך על אצבעו בגד. ורבי יוחנן אמר, לא, מותר לו גם צלצל קוטן, לא יאמרו את האיסור של איתור בגודים, אלא במוקם בגודים. במקום שלובשים בגד, אבל שלא יהיה במוקם בגודים, למשל על האצבע, לא יהיה ואיתור בג שואלת הגימור בין אלגמי, בין אלצילצל קוטן שמותר לפי רבי ירחנון וטיפוק למשום חציצה. אסור שתהיה חציצה בין ידו של הכהן לקלישורס, לדם שהוא זורק. אז איך הוא יכול לכרוך ותהיה חציצה? עונה הגימורי? בשמאל. המכה ביד שמאל, בשמאל לא עושים אבוידה, כל האבוידס קשרו דווקא בימין. הנה מה, המכה היא בימין הוא ושלאי במוקם אבוידה, על גב האצבע ולא... במקום שהוא נוגע עם אצבעו. אומרת הגימורא, מה שרבי ילכונן אמר, שאין איתו בגודים אלא במוקם בגודים, הוא פליג דרובע. דאומה רוב עומר אף חיסדה. במוקם בגודים אפילו נימי אחס צצס. יש עוד הלכה. אסור שתהיה חציצה בין בגדה הכהונה לבשר הכהן, כמו שכתוב, ולובש הכהן מכנסי בד, ומכנסי בד אילבש על בסורוי. שלא תהיה חציצה בין בשור אל המכנוסיים. אז שם אפילו נימה אחת, אפילו חוט אחד, אפילו שערה אחת שנמצאת על בשרו וחוצצת בין בשרו לבגד, חוצצת. שלא שלוי במוקם בגודים, כאן אין פסול של חציצה, אבל שולש על שולש חויצצס. הוא נקט לא של חציצה משום הריש, אבל הכוונה איתור בגודים. אם הוא לובש בגד, שולש על שולש אצבויס, בויס, חויצצס. פה חיס משולש על שולש. אין לזה דין של בגד, ממילא אין הום חויצה צויס, מה הכוונה? זה לא נחשב לאיתו בגודים. אומרת הגימורא דרבי ירחון ועדי פליגה. כי רבי ירחון אומר שלא יהיה במוקם בגודים. אין דין של איתו בגודים, משמע אפילו שולש על שולש. רוב הוא חולק, עד שולש על שולש, באמת אין, מי שולש על שולש כן. אדריו יהודה ברידר אבחיה מיני מפליגה. כי הוא אמר שאסור לכהן לכרוך צלצל קוטן, לפי רוב, וצלצל קוטון בדרך כלל אין בו שולש על שולש את סבויס, אומרת הגימור לא, הם לא חולקים. שיינא צילצל קוטן דחושיב, צילצל קוטן, יש לזה בגד שלם, בגד חשוב, גם רובם מודה שיש בו איסור של איתור בגודים, אפילו שלא יהיה במוקם בגודים. לישנא חריני אמרה לו, אומר רב יהודה בריד רב חי, בדברי רב יהודה אין שינוי בין שני הלשויינס, רק בנוסח שהוא נקט. לא ישנו שמותר לכהן לכרוך אלוגמי, אבל צילצל קוטן חויצץ. מה הוא מתכוון חויצץ? הוא לא מתכוון שזה חציצה. מה שהיה חציצה ביד, לא לובשים שם בגד. הוא נקט לו שחציצה משום רבי ירחונן, כמו שנראה. מה הכוונה חויצץ? יש איסור של איתו בגודים. ורבי ירחונן אמר, לא יאמרו חציצה בפה חויץ משולש על שולש, אלא במוקם גודים שם יש חציצה, אפילו פחות משולש על שולש, אפילו נימה אחת חוצצס. אבל שלא יהיה במוקם גודים שולש על שולש חויצץ. פה חוץ משולש אין חויצץ. מה הכוונה חויצץ או איתור בגודים. שולש על שולש, יש בזה דין בגד, יש איתור בגודים. פוחש בשולש, אין חויצה צויס, כי זה לא נחשב לבגד. אז הוא חולק על רבי דברי דר אבחייה, כי הוא טוען, בצלצל קוטון אין שולש על שולש, מותר לו לקרור גם צלצל. והיינו דרובה, הוא אומר בדיוק כמו רובה, שיש דין אי בגודים, שלא במוקם גודים, אבל דווקא משולש על שולש, ולא פחות מזה. עומר אבחי זה לימה פליגא דרבי דברי דרבחייה, האם נאמר שרובה... חולק על רבי יהודה ברידר אבחיה, כי הוא אמר שאסור לכרוך צלצל קוטן, לפי רובע לכאורה מותר לכרוך צלצל קוטן, כי הם בזה שולש על שולש. אומרת הגמור כמו שאמרנו לפי הלשון הראשונה, שיינה צלצל קוטן נכון שיב, ובזה רובע כן מודה שאסור. ודאי אומר רש"י שרבי כן חולק, כי הוא הרי עולה על רבי יהודה, והוא סובר שאפילו צלצל קוטן, שאין בו שולש על שולש, אין בו איסור, אבל רובע לא חולק על רבי יהודה שואל את הגמור על רבי יחנון, שמותר לכרוך צלצל קוטן, עד השמיני במשנתנו שמותר לו לכרוך גמי, לשמיני שמותר לקוין לכרוך צלצל קוטן, לחדש לנו שאין בזה איסור של ליטוב גודים? עונה הגימורי, נכון שככה אומר לנו את האיסור, מחדש לנו שאין איסור של ליטוב גודים בצלצל קוטן, אבל הוא לא יכל לפרש לנו את החידוש שיש בגמי לעניין הלכות שבת. מילסה גבוכי קומה דגמי גמי מסי. שגמי מרפא, ובכל זאת מותר לו במקדוש אם במדין אלוהי, אבל מקדוש מותר, כי אין שפוט במקדוש. לכן העדיפו לנקוט גמי כדי לחדש לנו את החידוש בילחס שבס. שאפילו שהגמי מרפא, ובשבת אסור לעשות רפואה, במקדוש מותר. כי זה יצור רחב הוידע. אומרת המשנה עוד הלכה שמותר במקדוש, בויזקין מלח על גבי כבש בשביל שלא יחליקו. אומר רש"י, מפזרין או מקטטין על הכבש של המזבח, מלח, מפני שחלקו, וכשהגשמים נופלים עליו, לא היה גג במזבח, מעל המזבח החיצון, אז הכוהנים יכולים להחליק, לכן שמו מלח, גם בשבת מותר לעשות זאת. נראה בגימור מה החידוש. עוד הלכה שהתירו במקדוש, וממלין מביר הגוילו ומביר הגודל, שתי בורות שהיו באזורי. בלישקוי סעזורי, בגלגל בשבס. היה לזה גלגל שאיתו דלו מהבור, מותר להשתמש בגלגל בשבס. נראה בגימורי, ומבעיר הקיר, דולים ביום טבע גימורת טבעיה. רומלי רב איקה מפשרויין יהיה לרובד. מקשה לו לא תראה. ננה משנתנו בויזקין מלח על גבי הכבש בשביל שלא יחליקו. במקדוש אין, במדין אלוהי. זאת אומרת שיש בזה איסא מדרבנון, רק במקדוש מותר, כן, אין שבוז במקדוש. ורומיני למד בברייסין, חוצר שנסקל כלו במי מגשמים. הגשמים גרמו שיהיו בקעים, יהיו חורים בחצור. מייבי תבן בו, יכול לקחת תבן בשבת, למלות את החורים, כדי שהחצר תהיה חלקה. אז רואים שמותר גם במדינה. או נהג עם מורה, שייני תבן דלוי מבאתילי. מלח, כשהוא ישים את המלח דורסים עליו, והוא נהיה מאוס, אז הוא מבטל זאת שם. משאיר זאת שם לא יהיה לו מבועד אז יש כאן מרזק הבויני, הוא כאילו מוסיף כאן בניין. לכן אסור, במקדוש התירו, כי אין שבוז במקדוש מה שאם כאן תבן, הוא לא הולך לבטל כאן את התבן. אפילו אחרי שדורסים על התבן, הוא עדיין ראוי למייכל באימה, הוא עדיין ראוי לעשות איתו טיט, ולכן אין כאן בויני, כי זה לא הולך להישאר כאן. אומה לרבה חברי ברדור לרבה אשי, היי מלח שמפזרים על כבש המזבח, איך דומה אי דמבטלי מבטל כאן את המלח, כמו הוסיף הביניין, הוא מוסיף על הביניין. זאת אומרת, מידות הכבש נהיות יותר גדולות, הכבש נהיה יותר גבוה. הוא כסיב הכל בכסר מיד השם מולה איסקיל. הכל הגיע בנבואה כל מידות ביסמיקדוש בדיוק, אסור להוסיף עליהם מילימטר. ואי דלויקא מבטל, מה תאמר? הוא מניח את המלח על הכבש, ולא מבטל שם את המלח, אחרי זה מורידים את זה. כואב החציצה. אם הוא מבטל את זה, זה נהיה חלק מהכבש. אז זה לא חציצה, אם הוא לא מבטל זה חציצה. אסור שתהיה חציצה בין רגלי הקויאנים לק לק לקרקע המזבח, לקרקע הכבש, לקרקע ביסא המקדוש, כמו שכתוב בגימור אזבוחים. יהיה כאן חציצה? עונה הגימורה, באמת הוא לא מבטל את המלח. אומר רש"י משתמשים גם אחרי שדורסים על המלח, הוא ראוי למלוח איתו את האוירס קוטשים. ברגע שלא מבטל, אין כאן שאלה של מוסיף על הביניון. מה כן? יש כאן שאלה של חציצה. בואי לא חס אבורים לכבש, דלאו אבוי הגימורה עכשיו הבינה שכיוון שעיקר הכפורן נעשית בדם, אז הילוך הסדם זה אבוידה, זריק הסדם זה אבוידה, הקטור עשה איבורים היא גם אבוידה, אבל כיוון שהקטורן לא מעכבת את הכפורן, אז הולכת האיברים לכבש אינה אבוידה. וממילא כשהוא עולה על הכבש עם האיברים, אז שמו את המלח, זה לא אבוידה. באבוידס אחרות, באמת הוא לא הלך על המלח. שואלת הגמוריה ולא היא. ואוכסי ויהי קרבה כהן עשה כהן ויהי כתירה מזבחו. ואומר מר זוהי לוכס איבורים לכבש. כי לפני זה כתוב, הקרב והקוריים מלחץ במוהים, המשיך הפוסק ויהי קרבה כהן את האיברים לכבש ויהי כתירה מזבח. אז כתוב הכהן, זאת אומרת שזה אבויד, צריכים דווקא כהונה. אלוהים בו הלוכס עצים למערוכת אליו אבוידי, הולכת העצים אליו אבוידי, ואז הלכו על המלח. כשהוליכו את האיבורים, אז הזיזו את המלח. למעשה אומר המהרשו, חזרה כאן הקושייה. מה הקשינו מקודם? במקדושין? במדין אלוהי? אז אמרו, במדינה מותר טבעי, כולו מבטל. אבל מלח שמבטל אסור. בסם המקדוש מותר מלח. הרי עכשיו אמרנו שלא ביטלו את המלח. אז אם הוא לא מבטל את המלח, אז גם במדין המותר. אז מה החידוש במקדוש מותר? אומר המהרשו, כאן הגימורת תתרץ את הקושייה. דור אשרובן. חוצר שנסקל כלו במי מקשומים. מי הביא תבן בו, כך הוא דרש בדרשתו. אומר לרב פופל לרוב ואחרי הדרשה, ואותן יהיה, יש בזה תנאי. כשהוא מרד, אין מרד ולא יהיה בסל ולא יהיה בקופו, אלא בשולי קופו. הוא לוקח קופה שבורה שרק השוליים נשארו, ואיתה הוא מרדה, הוא מפזר את התבן כדי שיהיה לו שינוי, כדי שיזכור שלא בכל אופן מותר לעשות בשבת. עוד הרוי קברו ואמירה עלי, אז הוא קרא שוב למתורגמון, לאמירי, בדרשה, אז רובה אמרת הדרשה, והיה מתורגמון שחזר על הדברים בקול. אז הוא קרא לו, אני רוצה לחזור להוסיף מילים. ודור, שתבורים שאמרתי לפניכם, תאוסם ביודי, כי לא הגבלתי שמותר לרדות בכל אופן, ברם כך הומו משום רבי אליעזו. וכשמרד נמרד אלוהי בסל, ולא בקופו, אלא בשולוי קופו. אומר המערשו, זאת אומרת שבמדינה מותר דווקא בשינוי. במיקדוש מותר גם בלי שינוי, זו הייתה קולה שהייתה במיקדוש. מה למדנו ממאלי מבוירה גוילו? מספרת הגימורא, אולה איקלה לבי רב מנשה, הוא הזדמן בביתו של רב מנשה בשבת. עושה הוא גברי טורף הבובה. הגיע אדם, דפק על הדלת. עומר, אמר אולה, מן אי, ליטחיל גופי דקומי חלל לשבת. מי זה שמחלל שבת, גופו יהיה מחולל? קורס סבר שאסור להשמיע קול, אפילו קול שאינו של שיר. עומא לרבה, לא יאוסרו לקול של שיר. חז"ל אסרו להשמיע קול. למה? שמא יתקן כלי שיר, ולכן דווקא אם משמיע קול של שיר, לא קול דפיקה על הדלת. אייסי ואביה הקשה אביה לרבה, למדנו בברייסים. מעלים בדיופי, מותר בשבת להשתמש בדיופי, דיופי זה כלי שיש לו שתי פי או דיור, דופה. מה זה? זה כזה פטנט, יש כזה צינור עם שתי ראשים, שרוצים להעביר יין מחבית אחת לחבית השנייה, שמים פה אחד של הצינור, הקנה. בחבית אחת, מוצצים בצד השני ואז היין עולה, עם המציצה מעלים את היין, ואז היין זורם לחבית השנייה, את הפטנט הזה מותר לעשות בשבת. הוא עם ירק לחוי לבשבס מה זה ירק? אומר רש"י, כזה כלי מתכת, יש לו פה צר, ולמטה יש לו נקבים נקבים. ממלאים אותו עם מים, וכל מה שסותמים את הפה למעלה, המים לא נוטפים. ברגע שפותחים, המים נוטפים מהנקבים, עושים טיף טיף, עושים כל... מתחת לזה שמים כלי מתכת, והמים נוקשים על הכלי מתכת ועושים כל מותר לעשות זאת לחוילה לבשבס. לחוילה היא לבור אלוהי. איך דומה. לאו, דנאי, החוי ליושן, וקובוי דליסה רוצים להעיר אותו, ולא רוצים להפחיד אותו, הוא חוי חוילה. רוצים להעיר אותו בנחת, עושים את הקול הזה. אבל די שלא עושים קול של שיר, כי אז הוא ירדם יותר. אלא מה עושים קול שמאיר. אפילו קול כזה גם אסור רק לחוילה התירו. שמע מינו הולו לאוסר. דוחה גימור אלוהי. דה תיר, מדובר שהחויל הזה ער, וקובי דה ליינים רוצים להרדים אותו. דמשתמא כי קול לדזמזומה, עושים קול נעים של פעמונים. כזה קול של שיר אסור לעשות בשבת, אבל קול שאינו של שיר מותר. שואלת הגימור עוד קושי על רעה ב-ACV, למדנו בברייסים. המשמר פירויסו מפני אויפויס, אדם רוצה לשמור את פירותיו בשבת, מאויפש לא יאכלו אותם. ודילוב מפני אחיו, משמר כדאו כבשבס, מותר לשמור בשבת. ובלבד שלא יספק. לא יספק, יספוק כפיו זו לזו, כדי להבריח את העופות, ולא יטפח, לדפוק עם ידיו על הלב, ולא ירקת, כדרך שאינו יישים בכוהל. מי טיימה? למה אסור לעשות את הדברים האלה? לאו דקו מוהילית קולה, וכוללו דקו לא עושר גם קול שאינו של שיר. אומרת הגימור, לא, אמר בהכר ביין כאב, האיסור שמה לא משמש מוהס קול. גזי רושם או לצרור, אם יתירו לו לשמור בדרכים האלו, הוא גם... הוא יטעה, וייקח אבן קטנה כדי לזרוק על העוף או על החיה, והוא יטלטל את האבן, דלדם אדם משהו סרבים, יזרוק אותה דלדם אדם משהו סרבים, לכן לא התירו לו לספק ולטפח בידיו ולרקד. שואל את הגיבורים, ולא הודם הרב יהודם הרב, נושים המשחק כויז באגויזים אוסו. משחקים באגוזים, כל אחד זורק את אגוז, האגוזים נפגשים אחד בשני. מי טיים אליו דקומוידית קולה, כאגוזים נדפקים אחד בשני, זה משמיע קול, זה לא קול של שיר, בכל אופן אסרו זאת, וכל ילודי קול לא אסרו. תוכל הגימור אלוהי, האיסור שם זה דיל מאוסל השבוי הגומויס. שמשחקים עם האגוזים, כמו שמשחקים היום עם גולות, הוא רוצה שהאגוז יישא טוב, הוא צריך ליישר את הקרקע, הוא יבוא ליישר את הקרקע, אדם יישר קרקע בשבת, בבית זה בויני, בשדה זה חויר, יש לכן אסרו. דיל לא יתהימוך, אם תאמר שהאיסור משמשמו אסקויל, אז ולא משום השבועי גומויס, עוד אומר רב יודי נושי מסחקויס בתפוחים או סור בשבת. עושה מאיה לידי כל איקה, בתפוחים, אין כאן השמעת קול, לא דיל על השבועי גומויס. אז גם בגוזים האיסור משום השבועי גומויס. איך כל הנושא הזה מוזכר כאן? נאן. ממלאים ממשנתנו למדנו, ממלאים מבירגויל לא ובבירגודל, בגלגל בשבס. במקדוש אין, במדין אלוהי. יש כאן איסור שבות, מה הייתה עם אליו? משום דוילודי כל לב עושר. כשממלאים עם גלגל, זה משמיע קול, אז רואים שקול שאינו של שיר גם אסור. תוכה הגימור אלוהי, גזי רושם ימלא לגונוסו לחובו סוי. למלות עם גלגל, הולך מאוד בקלות, אדם יראה שיכול לדלות מים בקלות, הוא יטעה ויבוא למלות מים, להשקות את גינתו, להשקות את חובתו בשבת, לכן אסרו להשתמש בגלגל, במקדוש התירו, אין שווז במקדוש. אומרת הגימור, המימר, שור למימלה מימלה בגלגלה במחוזה. בעיר מחוזה הוא התיר למלא דגלגל עומר, מה איתי מגוזרו רבונון? שמו ימלא לגינוס ולחובוסו. אוכל במחוזה לא הגינו איקה ולא יחור ואיכה, ולכן אין חשש. קיבנקו חוזה, דקוטורו בו קיטנה. הוא ראה ביום חול, שיש כן שימוש במים רבים. הוא ראה שדולים מים הגלגל כדי למלות הרבה מים, לשרות בזה פשטן שריית פשטן אסורה בשבת. מי ששורא פשטן כתוב ברמב"ם, אויבו משומלוש, יש גורסים בונטה. ששורים בזה כוסמין, זה זוירייה. עוסר לו, הוא אמר גם אצלכם, גם כאן בעיר, יש שימוש בהרבה מים בגלגל. אם נתיר לכם בשבת, תיכשלו חס וחלילה למלות גם כדי לשרות בזה פשטן או כוסמין, ולכן גם לכם אסור להשתמש בגלגל. מה למדנו בסיום המשנה? שדולים מבעיר הקיר ביום ט... בכל מקום, לא רק במקדוש. וזה מקום מסוים שהייתה הבאר הזו. מהי בעיר הקיר? עומר שמואל, קיר זה לשון קריאה, בור שיקרו לעוד דבורים ויתירו, כמו שהגימורת מהתבי, כשעלו מהגולה היו צריכים מים כדי להשקות את, את אלה ש, שעולים לרגל, אז התירו בור מסוים למלות אותו בגלגל, היה בהם כוח לעקור שבות, להתיר למלות בגלגל לצורך אוי לרגולים. לכן קוראים לזה קיר שיקרו דבור... או לאו דבורים. מייספה כתוב בברייסל, לא יקול הבוירויס איקירו, א-קירויס אלא זו בלבד אחת מסוימת. זאת אומרת שיש הרבה בורות שקוראים להם קיר, ורק אחת איתירו. ויאמרס שקוראים לה קיר בגלל שהתירו אותה, אז מה שייך לומר? שיקרו דבורים או לא, מה היא זו בלבד? אלו אמר רב נחמן מריצחוק, הקיר כוונה באר מים חיים. כל באר נובע קוראים לו קיר. הקיר זה לשון מקור, כמו שכתוב שנאמר, כהוקיר בייר מימהו, כן, הקירורוס, או כך, הרעה נובעת. ועל זה אמרו שרק אחת התירו, לא את כל הבורות הנובעים התירו. וופה, לאי כל הבוירויס אקירויס התירו, אלא זו בלבד, כשאולו בני הגוי לו, חונו עליו ונביאים שביניהם התירו לו. מי זה נביאים שביניהם הרש"י, חגי, זכריה ומלוכי? ולא הנביאים שביניהם. מתקן את הגימורי, אין הכוונה ממש לנביאים, חג הזכר המלאכי, אלא מינג אבוי סום בידיהם. מסביר הייבץ, כתוב, ישראל, ימי נביאים, הם בני נביאים, הם הוכיחו שהדורות הקודמים גם השתמשו בזה לפני שהלכו לגולס, השתמשו בבור הזה בגלגל, זאת אומרת שהיה על זה אתר, וחידשו את האתר, כי מינג אבוי סום בידיהם, ביום טב, בשבץ לא, ביום טב התירו למלות מים בבור הזה מגלגל. עד כאן דף ק"ד.